שמי ליאור זמר ואני מייסד טרווקסי. לפני שאני אדבר על טרווקסי אני אשמח להכיר טיפה את הצוות. מיכל, תרימי את היד רגע. מיכל בן הסייג, השותפה שלי, כ-20 שנה בעולם התיירות, גם בצד ה-B2B וגם בצד ה-B2C. צביקה מהדקה ה-90, האקסלרטור שבעצם לקח אותנו צעד אחד קדימה והבין כמה זה חשוב לטפל באוכלוסייה בעלת מגבלה. ואני ליאוז בן 39, נפצעתי בצבא בשנת 2001. לאחר הפציעה שלי חשבתי שנגמרו לי החיים, שאין טעם להמשיך בכיסא גלגלים ומה אני אוכל לעשות בחיים. ולשמחתי אחרי שנה יצאתי מזה ואמרתי שאם כבר אני הולך לחיות אז אני הולך לחיות על המקסימום ולעשות את הכל כדי לשפר את איכות החיים שלי, ואני שמח שאני מצליח לשפר גם איכות חיים של אנשים אחרים. ומפה בעצם קמה החברה שלנו טרווקסי. טרווקסי היא פלטפורמת B2B2C, פלטפורמת בוקינג, אונליין טראבל אייג'נסי, שיודעת לטפל באנשים עם צרכים מיוחדים, בני הגיל השלישי והמשפחות שלהם. אנחנו בעצם פה להביא את הקדמה למה שנקרא Disabled Travel. כיום אנשים עם נכויות צריכים לשבת על הטלפון בין 4 שעות ל-20 שעות כדי לסגור את החופשה שלהם ולאשר שכל הדברים באמת יתקיימו לפי הצרכים שלהם. לנו זה לא נראה הגיוני, נראה לנו יותר הגיוני שבזמנים האלה הכל יהפוך להיות דיגיטלי, לפחות מצד המשתמש ברוב המקרים, שהמשתמש ייתן את הצרכים המיוחדים שלו ומשם אנחנו מתקדמים. קצת על השוק הענק הזה שנקרא Disabled Travel. ישנם מיליארד אנשים נכים בעולם, ב-2015 היו מיליארד, ב-2020 1.2 מיליארד, 200 מיליון נכים חדשים ב5 שנים. זה קורה בגלל שהאיכות הרפואה עולה ובעצם מצליחים להציל יותר אנשים. אנשים מבוגרים מאריכים חיים, אבל הם עדיין נזקקים לעזרה, ובעצם זה שוק שהוא כרגע untouched. קצת על הכסף שהשוק הזה מייצר, 200 מיליארד דולר רק באירופה ובארצות הברית מ-Disabled Travel. זה כולל ה-At Destination Stay, זה אומר גם התכנון החופשה וגם השהייה עצמה, שוק שלא נוגעים בו. מה כל כך מיוחד בשוק שלנו? קודם כל, ב-Disabled Travel משלמים יותר. המלונות הרבה פעמים שמים את החדרים של הנכים בחדרי פרימיום, אקזקיוטיב, דלקס. זה חדרים שמשלמים עליהם יותר מהסטנדרט רום. לי אין אפשרות להזמין בדרך כלל סטנדרט רום ואני צריך לשלם יותר. דבר שני, מטיילים נכים בעלי מגבלה מטיילים יותר. מטיילים בין 2 ל-4 פעמים יותר בשנה מהמטייל הממוצע. ב-80% מהמקרים המטיילים האלה מטיילים עם עוד 2 אנשים שהם אינם נכים. אז צריך גם ליצור להם חוויה משותפת. אז זה אנחנו, ככה אנחנו נראים. ובעצם יש לנו אונליין טראבל אייג'נסי שנראה כמו כל מערכת אונליין אחרת, רק לנו יש את הייחודיות שלנו. אנחנו מתחילים למלא את הפרטים ואז לבחור את סוג המגבלה שלנו. לאחר מכן אנחנו מקבלים דף תוצאות שהוא בעצם זהה לדף התוצאות של כל מערכת טיסות אחרת, בוחרים את הטיסה שאנחנו רוצים, ואז אנחנו עושים דריל דאון נוסף, ואנחנו מבינים קודם כל עם איזה ציוד הנכה שלנו או בעל המגבלה יוצא איתה, ואחרי זה מה סוג העזרה שהוא צריך. כדי להסביר, אין 2 נכים שהם אותו דבר, זאת אומרת, גם בן אדם שהוא בפציעה שלי, אם הוא לא יודע לעשות את הדבר הזה שנקרא ווילי, הוא לא יכול לטייל לבד. אז אנחנו מבינים את הצרכים, שואלים מה הצרכים, ואז יודעים להתאים את החופשה. אותו דבר לגבי המלונות. המלונות שלנו בעצם זה מלונות שמילאו סרווי דיגיטלי, 74 שאלות, שמתחילות מההגעה אל היעד בשדה התעופה, לאורך התחבורה הציבורית עד לבית המלון. בבית המלון
האם יש רמפה, האם המלון הוא leveled with the street מה שנקרא, או שיש רמפה, ואם יש רמפה אז מה הגודל שלה, ואחרי זה אנחנו נכנסים לשטחים הציבוריים ואנחנו מבינים האם יש שם נגישות, והאם היא רק נגישות לנכים בכיסאות גלגלים, או האם היא לחרשים ולעיוורים, האם המעלית יש בה ברייל, האם הכפתורים מודגשים, האם יש תאורה בכפתורים עבור אנשים שהם חרשים, שהם לא יכולים לשמוע את המעלית, ואז לחדר עצמו ומה בעצם ההתאמה האישית לכל אדם והנכות שלו. אפסיילים, אנחנו מביאים את עולם הנכויות לקדמה, ואנחנו מציעים בעצם דברים מיוחדים או צרכים מיוחדים עבור הקהילה שלנו. לדוגמה, זה נשמע בנאלי לכל אחד שנמצא פה, אבל לקבל הסעה מהשדה תעופה למלון זה לא משהו שהוא מובן מאליו. לא שלא נדבר על השכרת רכב, אנחנו דואגים לזה. בנוסף, הרבה פעמים מתוך העולם שלנו, חברות התעופה, בלי כוונה כמובן, הרבה פעמים שוברת את הציוד של הנכים, מגיעים ומוצאים את עצמנו במדינה זרה ולא יודעים איך להמשיך את הטיול. אנחנו משפרים את החוויה הזאת. בן אדם שצריך עזרה מאיתנו מזמין את הציוד ומקבל אותו ישירות למלון. הציוד יחכה שם. אנחנו רוצים לטייל עם בן אדם מבוגר שלא יכול ללכת כמו שצריך. קשה לו, אנחנו יכולים לזכור קלנועית ולטייל ביחד ולהתנייד בקלות. לבסוף, כמו שאמרתי, אנחנו גם B2B וגם B2C. בצד ה-B2B שלנו אנחנו מציעים חברות אחרות מתחום הטראבל לתת שירות יותר נכון. הדקה ה-90 הרימו את הכפפה ואמרו, אנחנו מבינים שצריך להיות בזה מומחיות, צריכה להיות בזה מומחיות, והם אמרו, אנחנו לא יודעים הכל, וזה גדולה מבחינתי, ואני מציע גם לאחרים להצטרף אלינו, לשרת יותר נכון את הקהילה שלהם. בסופו של דבר אנחנו מאמינים שלכל אדם מגיע לטייל, ואנחנו באנו לשנות את זה. תודה רבה.